עכשיו הסיפור, איך נולד הבעל שם טוב. היה צדיק גנוז, שהוא בעצם היה גר בצפת, ובאמת כל החיים שלו, היה לו מתנה אחת, שהקדוש ברוך הוא מאוד אהב אותו, ומרוב שאהב אותו, זה לפני 490 שנה, זה 100 שנה לפני שהבעל שם טוב נולד. ואז הוא גילה לאליהו הנביא, וביקש ממנו שילך יגלה לו מתי יבוא המשיח. ואז אליהו הנביא ירד לבן אדם, ואמר לו, תשמע, ידידי ואהוב ליבי, דפק לו בדלת, הוא רואה מלאך, הוא אומר לו, מי כבודו? אמר לו, אליהו הנביא. הוא אומר לו, מה כבודו עושה אצלי? למה דווקא בא אליי? הוא אומר לו, אני בא לגלות לך מתי יבוא משיח. אבל לפני שאני מגלה לך, אני רוצה שתגיד לי מה המצווה העיקרה שעשית, וכל כך השם אוהב אותך, שאתה באמת בא, ואני בא לכאן לגלות לך שאת אותו יבוא משיח. אמר לו, אני בא לגלות לך דבר אחד, שאני לא יכול לגלות לך. זה מה שלי ולשם יש, אף אחד לא ידע. אז לא מעניין אותי אם תגלה לי אם יש משיח או אין משיח, אני לא מגלה לך מה עשיתי בשביל הקדוש ברוך הוא. אמר לו, בבקשה תגלה לי, כי אם לא, אני אמנע ממך את הנקודה של הגילוי האלוקי. מתי השם יתגלה? לא, לא צריך. חזר אליהו הנביא לשם, אמר לו הקדוש ברוך הוא, למה לא אמרת לו מתי בא משיח? אמר לו, כי הוא לא רוצה לגלות לי. אמר לו, מה זה קשור אליך? זה ביני לבינו. זה שהוא עשה מצווה, זה רק אני יודע, ואתה לא צריך לדעת. אתה המהות שלך כשליח, אתה מלאך. ירד חזרה, גילה לו. ואז אחרי שגילה לו, וגם לימד עוד את כל הזוהר ואת כל הקבלה, הוא כבר נהיה גאון וגדול וקדוש. ואז לימים, אחרי שהוא כבר רצה, כבר באמת להתחיל ללמוד וללמד, לעשות, לשמור ולקיים, לא עבר תקופה קטנה, הוא נהיה חולה ועמד למות. כשהוא עמד למות, התגלה אליו אליהו הנביא. התגלה אליו אליהו הנביא ואמר לו, אני אגלה לך הסוד. הסוד שאתה באת לעולם בעצם להיפטר מוקדם. ואני ירדתי לפה לגלות לך מתי יבוא משיח, ואתה תיפטר, ובעצם אתה תבוא בגלגול של יהודי, אני אהיה הסנדק שלו, והוא יקרא בשם רבי ישראל, והוא יהיה גואלן של עם ישראל, ורק ממנו תצא משיח. וזה רבי ישראל הבעל שם טוב. רבי ישראל הבעל שם טוב נולד כתוצאה מדבר מעניין מאוד, מהכנסת אורחים. איך הכנסת אורחים? היו לו שתי הורים מבוגרים, אליעזר ושרה. זה היה חי עד גיל 105, וזאת היה 95, ולא היה להם ילדים. היה להם מאפייה. עכשיו, הרבי אליעזר, מרוב שהם היו עושים הרבה כסף במאפייה, לא היה לו מה לעשות, אז הוא החליט לעשות הכנסת אורחים. חילק את המאפייה, חצי לפרנסה של אשתו, חצי להכניס אורחים. הוא היה מכניס אנשים מאוד מאוד חולים, מאוד. וכל חולה שהוא היה מכניס, אז נהיה עוד רעש בשמיים, שהמצוות שלו מגיעות לאותה מדרגה של אברהם אבינו. כמו שאברהם הכניס גם הוא. אבל הבעיה שרוצים לתת לו ישועה, והבעיה שהוא מבוגר. הוא יש לו ניסיון כמו אברהם, אין לו ילדים, גיל 105. החליטו שמן השמיים לנסות אותו, אם הוא עושה את הכנסת אורחים באמת, לשמה, שהוא מקבל את השכר, כי הולכת לרדת לו נשמה של ילד מעל הטבע. אבל לבדוק אם הוא באמת עושה. מה עשו? שלחו את אליהו הנביא בתור מה? ביטניק. שמו לו קעקועים, עגילים וזה, ועכשיו הוא היה ראש למדוו של כל הצדיקים הנסתרים. כל יום שישי היו מתכנסים אצלו בבית כל הצדיקים. טוב, מגיע שעת לילה, בשעה הוא מתחיל לגלות את הסודות וזה, ועל השולחן יש יין ואוכל והכל של השבת. דופק בדלת מישהו, נפתח את הדלת, רואים ביטניק. הוא נכנס, מסתכלים כל החברה הקדישה, מסתכלים על הבעל שם טוב. מאיפה זה בא? אמר להם, לא לדבר מילה. הושיב אותה לכיסא שלו, אמר לו, כבודו אולי רוצה לשתות וזה, אמר לו, רוצה יין. לוקח יין בלי לברך שותה. עכשיו הוא נגע ביין, עכשיו הוא חילל שבת. אמרו, עכשיו אם היין הזה הוא נגע בו, אפשר לקדש בשבת. מסתכלים, אז אין לנו שבת. טוב, לוקח את הלחם, מוצא אותו, לא מברך, לא נוטל ידיים. אמרו, מה זה? מה זה, מאיפה בא הבן אדם הזה? הרס לנו את השבת. אמר להם, אל תתערבו, מי שלא טוב לו שילך. אני מטפל ביהודי הזה. אמר לו, איפה כבודו יושן? אין לי, אתה יושן במיטה שלי. סדר לו את המיטה, יושן לידו, שם לו מים, שם לו זה, ומחכה. מגיע הבוקר, הוא אומר לו, אני רוצה להתפלל מהר, בלי שירים, בלי ניגונים, בלי כלום. אני עייף ורעב. מסדר. עוד פעם הגיעה סעודה שלישית, סעודה רביעית, בסעודה רביעית, הוא אומר לו, אני רוצה שאתה תקדש, לוקח את הקידוש, עושה להם שירים, ניגונים, זה, אותו ביטניק הזה, משתגעים מאיפה הוא יודע. הוא אומר להם, רק הוא מלווה אותי. הוא יוצא עם אליעזר, ותוך כדי שהוא יוצא עם אליעזר, והוא מלווה אותו, תסתכל, כן, אליעזר על אותו בן אדם, אז הוא לוחץ לו יד, אומר לו, תדע לך שאת המבחן עברת בהצלחה. יש לך מדרגה היום של בעצם שכר על הכנסת אורחים, בדיוק כמו אברהם אבינו.
ניתן לך שתי נקודות טובות בשמיים, או שאתה תהיה עשיר וכל הדור שלך יהיה עשיר בזכותך, או שאתה תזכה לילד, עוד השנה אשתך תתעבר. הוא אומר לו, אשתי מבוגרת, 95, אני מברכך. אני לא רוצה לא את זה ולא את זה, טוב לי ככה וזהו. אמר לו, קיבלת גם את זה וגם את זה. אתה גם תזכה בזכותך שהדור יהיה כולו של השירות, וגם ירד לך נשמה ילד שאני הסנדק שלו, והוא יהיה גולן של עם ישראל. ואל תגיד את זה לאף אחד, רק לאשתך. הוא מגלה לאשתו, הוא אומר לה, תכיני, הוא אמר לנו להכין את עצמנו וזה וזה, לקדושה כל כך גדולה יורדת נשמה גבוהה. ואז באמת נולד הילד, הגיע הרגע של הברית. הברית מגיעה, והוא אמר לו, עד שאני לא מגיע, אתה לא עושה ברית. הוא עושה בנץ, הגיע 6, 7, 8, 9, 10, בשעה 11. כל האורחים אמרו לו, תגיד לי, איפה הסנדק? הוא אומר, לא, אל תדאגו. בשעה בדיוק 10:45 מגיע, הוא מסתכל, רק הוא רואה אותו, מתיישב, אומר, אתה יכול להתחיל את הברית. מתחיל, אליהו הנביא יושב עליו, מחזיק את הילד, עושים את הברית, אומר רבי אליהו הנביא, לאבא, אתה תקרא לו בשם ישראל, כי למה? כי הוא יהיה גולן של כל עם ישראל, שהוא יזכה בזכותו, שתרד כזה תורה, שעליו יאמר הפסוק, ויפוצו מענותיך החוצה. שרק הוא יעלה להיכלו של משיח, ורק הוא ידע. ומי זה אותו בן אדם? זה אותו זקן שהיה בצפת, שהקדוש ברוך הוא גילה לו כבר את כל הסודות, ורק הוא בא בגלגול כדי לתקן את כל מה שעדיין הוא לא גילה את זה לעם ישראל. כי בעצם זה היה הנקודה של גאולה פרטית. אבל בשביל להגיע לגאול את עם ישראל ולהיות משיח, הוא צריך לעשות את זה בגאולה פרטית. ובגלל זה מרגע שבא הבעל שם טוב, הוא גילה את כל תורת החסידות והפרצה לכל עם ישראל. ואז הוא גילה את האנשים הפשוטים. כי הוא אומר הבעל שם טוב, מאיפה יבוא בעצם הנקודה של גאולת עם ישראל? רק על ידי האנשים הפשוטים שאומרים את התהילים בתמימות בפשיטות. אלה האנשים הכי צדיקים שיש. לא יבואו לא מהחכמים, לא מכל האלה הרבנים, הכל יגיע רק מהמהות של האנשים. בגלל זה אומר הבעל שם טוב, זה לא פשוט להיות פשוט. הפשיטות מתחילה דווקא מהאנשים הפשוטים. אלה שעובדי את השם, אלה אנשי האדמה, אלה שבעצם עובדים בשביל הפלפלים ובשביל הירקות, ובעצם עובדים בשקט ובפרנסה ביושר, בלי שום נקודה של חס וחלילה כלום, ומביאים מה שאין להם, מביאים את זה לאחרים ודואגים לעניים, ואכפת להם העיקר ומסתפקים ושמחים במה שיש. מזה בא בעצם כל הקץ, ורק הבעל שם טוב גילה אותם. היה מגלה להם ומלמד אותם תורה ומחזק אותם באמונה ומלמד אותם קריאת שמע, עד כדי כך שהם היו כל כך חוזרים חזרה לעבודה, שהיו בורחים מרוב כיסופים ואהבה לקדוש ברוך הוא. וזה אומר הבעל שם טוב הקדוש. הבעל שם טוב הקדוש רצה לגלות לעם ישראל שכל התמימות וכל הפשיטות הזאת, מזה יש שעשוע בשמיים, שהשם כותר את זה בכזה אהבה, שהוא הופך את כל זה לכמו נקודה של טבעות, ועל ידי זה הוא עושה כתר למלך, שהשם יתברך כל כך מתערג וכל כך שמח שיש לו כאלה בנים, שמזה רק תבוא הישועה לעם ישראל. וזה הסוד של הבעל שם טוב.